Baby, when they look up at the sky, we'll be shooting stars just passing by. On a hot air balloon, I could go to space. Why can't I keep my fingers off you, baby? I won't. I'm falling to pieces. This is how we roll. You're absolute innocent now. אנשים מהקרוב שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני אעשה לכם ולוג קצרצר על מה בעצם, איזה אירוע אני הולכת ללכת אליו. איזה חיבור יצא לי במילים. בקיצור, אני הולכת עם אחותי, כי מותר להזמין עוד בן אדם אחד, עם בעל, למי ששואל. בקיצור, למה הזמינו אותי? כי אמרו לי שאני אושיית מדיה ביוטיוב. כן, קצת הגזימו, אבל סבבה, אם מזמינים אותי למשהו, למה שאני לא אלך לראות, ואתם יודעים, קצת ליהנות. אז כן, בואו נמשיך בוולוג. טוב, אז אנחנו עכשיו בדרך לתל אביב על האירוע, וענבל בא איתי. החלטנו לקחת אוטו ולא אוטובוס, כי ההורים החמודים שלי החליטו להסיע אותנו. כן, נעדכן אתכם כשנגיע לשם. טוב, אז עכשיו אנחנו במעלית. הגענו לפה, איזה מעלית ענקית, וואו. ואנחנו בעצם במשרדי גוגל, זה נמצא פה. הגענו לבניין, זה בניין עם כל מיני משרדים וזה. ועכשיו רק צריך להיכנס וזהו. טוב, אז הגענו לארוחת בוקר, והמקום הזה פשוט מהמם. הנה הצלמים. כיף, סקרית יופי. בוא'נה, הם ממש השקיעו בארוחה. תראי, יואו! ג'וי. הנה, ג'וי הגיע וגם נטלי. וואי, אני מתה לאכול את זה כבר. יש פה מלא. אמא, איזה טעים. וואי, זה כל כך תמונות לאינסטגרם. טוב, אז מה אני אבחר לשתות? יש פה מלא. ואתם חייבים לראות, יש שם למעלה מלא, כאילו ארסי. וואי, זה מה זה נחמד פה. מילקי? כן, ממש בא לי מילקי אחרי כל האוכל הטעים הזה. לא, מה, בכלל כאן? מה בא לך? קולה, זה... אני לא יודעת מה בא לי. טוב, אני אבחר מה בא לי. אני יודעת מה בא לי. היא לוקחת פיוסטי, ימה אחת. אני אקח שוקו, מה יש לי? כן, אני אקח שוקו. מותר? כן, אני לוקחת. יש פה גם מוקה. לא, זה אייס קפה. מה, אני אקח אייס קפה? לא, אני אקח שוקו. לא, אני אקח אייס קפה. אייס קפה. טוב, אז זה מה שבחרתי לאכול, ויש פה קאפקייק ממש חמוד, קאפקייק של גוגל. זה מה שענבל לקחה, וכאן הבנות אוכלות, ורותם גם הגיע, וגם ראינו את מיראה טל! איזה קטע. וכן, אז עכשיו בעצם אנחנו נאכל, וזהו. מה בא לי? מה זה? בחיים לא טעמתי את זה? מרס. ניקח מרס. אני אכיל לעצמי משהו? לא. טוב, אז סיימתי לאכול. ואת האמת שהקאפקייק ממש לא טעים. והסוכריות האלה כן טעימות? אהב? ממש טעים. כן.
ואני כבר מתה שזה יתחיל. אז טוב, אני אתקין אתכם בהמשך. טוב, אז עכשיו כולנו מצטלמות פה. והנה רותם. ו... אה, כן, בוא נעשה אאוטפיט. 그러니까 והבנות מצלמות וגם הצלמים מצלמים. טוב, נכנסנו פה לאיזשהו חדר. יש לי פה עם הדלת. הדלת, כן. כן, הדלת מגניב. בא לי דלת. מה זה פה? לא הבנתי. בא לי גם להצלם עם הדלת. טוב, אז נכנסנו עכשיו לחדר, סיימנו את ארוחת בוקר. בלת, באה? בל, בואי. אנשים מטרידים את ליאת. אנחנו מטרידים את ליאת. כן. אהבתם, אהבתם את הקטע להיות בבלוגים. בואו נראה. אז פה. אז זה ה... גם זה שופינג IL, ובעצם הוא מדבר על 48 שעות של טירוף קניות ישראלי באינטרנט. לפני שאני אספר לכם מה הולך להיות בטירוף הזה, וזה אספר לכם למה עשינו אותו. אז אנחנו פה בגוגל ישראל חושבים שסחר אלקטרוני הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ולא רק כדי שאנחנו נעשה שופינג, אלא הוא ממש חשוב לכלכלה הישראלית ולעידוד התחרות ולהורדת יוקר המחיה, ולא צריך לדבר הרבה על זה לאור החדשות האחרונות. ואנחנו חושבים שיש לתעשייה המקומית פוטנציאל מאוד גדול, אבל שהוא לא מומש. מי פה קונה באינטרנט? זה לא מפתיע, כן? זה לא בדיוק... כל אחד מכם היום כשנצא מפה יקבל שוברים אישיים בשבילו, וגם שוברים לחלוקה לחברים, את זה אנחנו נשלח לכם במייל. נתחיל עם השוברים האישיים. בסיום האירוע כל אחד יוצא מפה עם מעטפה, עם שוברים בהתאם לתחומי העניין שהוא סימן בטופס הרשמה לאירוע. Without further ado, ג'יי קרופר from ביסוס 3. היי, הלו. היי, so this is the English language portion of the program. Thank you for having me here. I'm excited. It's like the best looking room of people I've ever seen. So I'm excited to be here. So I don't know exactly what towels they've got me. So I'm just gonna, maybe I'm gonna reiterate some things, I don't know. So if I do, I apologize, but whatever. So I run a channel called Vsauce 3, and there's a network of us. There's three channels in total. If the three at the end of my channel name didn't give it away. There's Vsauce 1, Vsauce 2, and Vsauce 3. אני לוקחת בלון. הנה המעטפה שהביאו לנו עם כל ה-48 שעות של טירוף קניות, שבעצם מה שנעשה זה לקנות רשימת קניות. כאילו, אני אבחר מה אני רוצה לקנות ואז אני אקנה את זה. ועכשיו אנחנו מחכות לכל הבנות, ואז נלך מכאן. אני אקח את הבלון. כן. אז מירי כאן, אני דיברתי איתה, ורציתי סוף סוף לפגוש אותה, ובאמת כן, אני חושבת שנייה. לא יודעת שהיא באה היום. יש לי סוד. בסוף אני אסתכל לך, גאי. אז אני פגשתי את מורן, שאני מאוד מאוד אוהבת, והיא מאפרת מהמם. וכן, היא מפננת? האמת כן, גם כי ראיתי הרבה בנות, בין היתר שזו פעם ראשונה שאני פוגשת אותן, וגם ראיתי כל מיני חברות מיוטיוב ובכלל מהבלוג ספרה, אז היה לי מאוד נחמד, וגם זה יום חופשי, כי שמתי את אמה הקטנה אצל סבתא וסבא שלה, אז קיבלתי קצת חופש ממנה. בדיוק באתי לשאול אותך עליהם. כן, חמודה, זה טוב שזה יצא חופשי שלי, כי זה הסתדר לי. זהו, ואתם באו לעמוד שלי. כן, אני אקרא שמונה עמוד שלך. טוב, אז כולם כבר הלכו, ועכשיו אנחנו, ענבל מחכה להצטלם עם ג'ק. רק יש לו מבטא טוב. כן. אני מצלמת.
No, I'm just, oh, oh, really? Can I do? Can we make like a team sports photo? Let's be like this. טוב, אז האירוע הסתיים בפעם המאה שאמרתי, ואני פה עם טל ועם אחותי ענבל, אנחנו הולכות לעזריאלי, וכן, נראה לי אני אסיים את הוולוג כאן. מקווה שנהנתם ושיהיה לכם יום נפלא כרגיל, ביי! היי, אז זה בעצם מה שלבשתי, הג'קט הזה הוא מ-99, וזה סתם שרשרת כזאת שגוגל הביאו לנו, רשום את השם שלי על זה, מיכל מצור, למי שלא יודע. והחולצה זה מאחותי סיוון, גנבתי לה אותה. שהיא לקחה את זה ממני וזה מ-H&M. זה שלך? כן. טוב, זה כן. והמכנסיים זה מתאמנון ואולסטר ורודות, וזהו. אז...